ערב טוב לכולם, ערב טוב. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM. כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו גלי ישראל. כן, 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 איתנו היום אל חנן רוקח ו... ו... אוי, שכחתי את שמו, יונתן דוד, נכון, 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 וואי, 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 פדיחה. אני לא זוכר שמות שכאלה צדיקים. טוב, בעזרת השם נתקן לעתיד. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת שלח. כן, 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 אנחנו נהיה פה השבוע, איך נקרא לזה? כהכנה. הכנה ל... למה שיהיה שבוע הבא, שזה ההילולה של מורנו ורבנו הרב מרדכי אליהו, זכרונו צדיק קדוש לברכה. מורנו ורבנו. בכל, אני לא אגיד בכל כך הרבה רבדים, הייתי אומר בכל הרבדים. כן, ממש ממש ככה. קיצור, אנחנו נזכיר למאזינים שלנו שההזכרה היא ממש ביום שלישי בערב הקרוב. ערב קפה, שזה ליל יום רביעי, 13 לשישי למניינם, ברחבת הר המנוחות, נהיה שם בשעה 7 למנחה, סליחות, דרשות פי רבנים. אחרי זה תהיה התוועדות בדמותו פועלו של הרב זצל. כן, כל שנה התאריך הזה הוא הוא לא קל, הוא לא קל, לא קל בכלל, אבל מצד שני הוא מאוד מרומם. הוא מרומם מכיוון שהוא נותן לנו את היכולת לעוף קדימה, ברוך השם. אנחנו נהיה פה עוד רגע עם רב דני ממכון מאיר. ונדבר, נדבר קצת על, על החיים שלו עם הרב מרדכי אליהו, סיפורים שלו. אבל פה קודם כל נגיד שלום למורנו ורבנו רב שמואל אליהו, בנו של הרב מרדכי אליהו, זכרונו לצדיק קדוש לברכה. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? ברוך השם, מתקרבים ליום ההילולה של הרב, ואנחנו כבר מרגישים את האור, את הגעגועים. נשים עוד ועוד לאמץ מדרכיו, מהנהגותיו, תורותיו, להוציא עוד ספרים שלו. ממש מרגישים שמיום ליום לומדים כמה האור גדול וכמה האור הזה חשוב לנו, לנו, לילדים שלנו, לתלמידים שלנו. רוצים עוד ועוד ללמוד. כן, זה מעניין תמיד הזווית הזאת של משפחה מול כלל. הרי כל בן אדם שמאבד את אביו, מאבד את סבא שלו, מאבד את אחיו, מסתכל לזה, לא משנה מי הוא היה, במישור הכי הכי פרטי. ופה נוסף גם הכלל, ההבנה שמדובר פה על מישהו שהוא היה אבא, אולי לא ביולוגי לכל עם ישראל, אבל בהחלט אבא למאות אלפים אם לא מיליונים של עם ישראל. כן, בוודאי. כן. אנחנו היום בערב נשמע סיפורים כאלה. נשמע, נתנתק מכל מה שקורה בעולם. נסתכל כרגע על מישהו שהיה חי פה 80 פלוס שנה, והיה מחובר לכל הרבטים של עם ישראל, לציבור החרדי, לציבור הדתי, לציבור החרדלי, לציבור החילוני, לציבור המסורתי, לציבור, כולם, למנהיגים, למנכ״לים של ארגונים, לאנשים שבאו עם חלומות, והוא אמר להם בואו תתחילו, תפתחו עמותה. עמותות כמו אפרת וכמו מכון פועה וכמו כל כך הרבה דברים שהוא עושה. זה אמירה של הרב מרדכי אליהו שיאללה תתחיל. וגם את מכון מאיר הרב אליהו ליווה כאילו היו הבנים שלו. אני בתור בן יודע שתלמידי מכון מאיר היו אצלנו בבית כמו בני בית. ותשאל את דני, הוא היה מלווה שלהם, דני שרחתון, הוא יספר לך סיפורים מה שאנחנו לא ידענו. דני יהיה איתנו באמת עוד רגע, עוד רגע רב יונתן דוד יעלה לנו את דני שרחתון. כן, וכמו שהרב אומר, הוא מגיע מזווית אחרת? כן.
אבל כל אחד הגיע מזווית אחרת, הרב. נכון, כל אחד מזווית אחרת, אבל צריך לדעת שהנקודה היא שהזווית החשובה היא להבין שכל אחד במצבו. את הרב, אם אתם יודעים, הוא הרב מטל, הרב מחמיר, הרב נתן לכל אחד את התשובה ההלכתית במקום שלו, במדרגה שלו. אני שמעתי פעם סיפור מיגאל לוינשטיין, שמכיוון שגם נספיק על אותו ערב, איך הוא הדריך אותו בתחילת התשובה שלו. ואת הסיפור שהוא סיפר, אני שמעתי כל כך הרבה אנשים בעלי תשובה, שהרב הלך איתם במחת, ממש, אני זוכר בתור ילד, אני זוכר שהיום מגיעים אלינו בני דודים, שהם לא שומרו מצוות. והרב מאוד קיבל אותם, העריך אותם, והם היו באים אלינו לליל הסדר, והיו חוזרים אחרי הסדר בנסיעה הביתה, ואני שאלתי, כשככה תפסתי מה קורה, שאלתי את הרב, איך זה יכול להיות? אז הוא אומר, אנחנו מאפשרים להם לישון פה, אם הם רוצים, אם הם לא רוצים, שיזו חזרה. וככה היה תמיד, הם היו מגיעים לפני הכנסת החג, לפעמים גם מגיעים אחרי כנסת החג, הרב לא היה נהיה להם אף פעם. הם מזמינים אותם לבוא לפני כנסת החג, היה מאפשר להם להישאר, הוא ידע שהם חוזרים בנושאים. מדהים. רב דני, אתה איתנו? כן. כן, דני שחרטון ממכון מאיר. א', תודה רבה על כל הפעילות המדהימה שמכון מאיר עושה. על כמות האהבה והאמונה שמביאה לישראל. מה? נגיד לרב ביגון, לא לי. הרבה שותפים לרב ביגון. רב דני, כמה שנים אתה במכון מאיר? עוד מעט 43 שנים. הגעתי לפני 43 מאילת למכון מאיר. חוזר בתשובה צעיר. והשאר היסטוריה. אתה עדיין צעיר. מקווה. עדיין חוזר בתשובה. משתדל כל הזמן. והרב דני, הוא מלווה את התלמידים והמכון בצעדים הראשונים, השניים, השלישיים שלהם. והרבה פעמים, אני אמרתי לפני שאני עושה בשידור, דני, שאתה שהאבא, הרב אליהו, ראה את מכון מאיר כמו הילדים שלו. ממש, ממש. זה לא נכון, זה מדויק דפלא, ככה הרגשנו וככה הוא התייחס, וזה היה הדדי ממש. ראית כשהוא היה מגיע למכון, או כשהיינו מגיעים אליו גם פרקים וגם הקבוצה כמכון, והיו כמה אירועים כאלה, ואולי בהמשך לפרך, זאת הייתה התחושה, ממש. ואני זוכר שהרב ביגון סיפר כשהם קנו את המזנה, איך הרב דחף אותם קצת המזנה. הוא סיפר, הוא אמר לו, תלך, תקנה, אצליח, חשבים לעזור לך. כן, והרב ביגון הוא בפועל הגיע להסביר לו, כי זה היה שם בית ספר של גויים, של הדיפלומטים הזה, והמטבח היה טרף לגמרי, והרב בעצמו הגיע בסביר הרב ליזון איך להכשיר את המטבח, ממש לא רק אמר לו, אלא הגיע בפועל והסביר איך לעשות, ככה הוא הרגיש. הוא הרגיש כאילו ילדים שלו. כן, ממש. היה אביהם של הבעלי תשובה, אם נעשה אותה צעיף בתוך ההגדרה הכללית של עם ישראל. כן, אני גם זוכר שהיום תמיד מגיעים בפורים, מגיעים שאלות בבוקר אחרי הצהריים, תמיד. אני כשהגעתי למכון מיד היותר ותיקים ממני, ביניהם הרב יגאל לוינשטיין ועוד, הם אמרו כל דבר הרב אליהו. זו הייתה האמירה הראשונה שקיבלתי במכון, הרב אליהו. ומאז, ברוך השם, כל שאלה, כל בעיה, והיו הרבה בעיות, גם באופן אישי וגם גם מכוני, גם אני מחדנו היה הפוסק של המכון. שאלות סיפור ראשון שלך איתו. הסיפור ראשון שלי באמת זה כשהגעתי פעם ראשונה לרב לשאול שאלה, ורציתי לתת כסף. כי הייתי רגיל, ככה הייתה האווירה, שהבנים לוקחים כסף. אוי וי. אז אוקיי. אוי וי. אם אולי אוהב אותי, אז זורק אותי משם. אבל ממש, אז הייתי באלם שאין קופה, אין, לא קופה, לא כסף, כלום. יש פה משהו טעור ונקי, וזה ככה חמם אותי בהתחלה, שהרב לא לוקח כסף, כי התדמית שהייתה של הציבור החילוני, שלצערנו הרב, שהיא לא נכונה, זה שרבנים וכסף זה הולך ביחד. אבל שם ראיתי זה ממש בחי,
שזה אמם אותי ככה בהתחלה שהגעתי, ולא לא, לא, לא קופה, לא כסף, ולא ביקשו, ולא, ולא, וגם לא רצו לקבל. כשהצעתי כסף, לא, לא. אמרו, מה פתאום? זה הייתה, זה היה הפעם, בין הפעמים הראשונות שהגעתי לשם. היו הרבה שאלות ששאלנו את הרב באופן אישי. אני יכול להעיד על שהגדלות של מי אני שיתן ציונים, אבל הגדלות של הרב הייתה זה איך התשובה לא פוגעת ביחסים עם ההורים. זה היה המוטו ששודר לנו כל הזמן בין השיטים. אתן דוגמה, אפשר לתת דוגמאות? הלו, בוודאי. נשמח כאן, מאוד. כן, אז דוגמה, ניתן דוגמה אחת, דוגמה אחת. זה גם קרה לי באופן אישי, אבל אני אספר את זה על מישהו אחר, כי זה משולב בעוד כמה דברים. היה יהודי אחד, לא נגיד את שמו, משהו, בעל תשובה, הגיע למכון, ובעל תשובה כידוע, באופן כללי, בגלל הדמיונות והכל, הזקן הוא קדם לבריאת העולם. תסתכל בזקן, תסתכל בתורה, בריאת העולם. אז אם אלה הזקן הוא חלק חשוב באישיות. ואז אמא שלו, יוסרה אביה, אמרה לו, או, הזקן או אני. לאותו בחור, זה גם קרה לי, אבל תשפט, כי פה יש עוד מסר נוסף. וכמובן, או הזקן או אני, אז מה קודם? הזקן, לא נסע הביתה, התחיל לגדל זקן. יום אחד הוא הגיע לרב, לשאול שאלה הלכתית מסוימת. ותוך כדי, נפלט לו מהפה, הרב, אמא שלי אמרה לי, או הזקן או אני. אמר לו הרב, בעי לישנה, אני אוסר עליך לגדל זקן, כך הוא אמר לו, אני אוסר עליך לגדל זקן, וכשתעמוד להתחתן, תבקש מני רשות לגדל זקן. והבחור מגיע למכון בלי זקן, מגיש ערום, כולם בעלי תשובה עם זקנים, והוא בלי זקן. והוא היה לו נעבה לשמוע, הוא מאוד יפה, הוא כן שמע לרב. כמובן אחרי כמה חודשים הוא מצא את אשתו היום, מישהו שעמד להתחתן, רץ לרב לקבל אישור לגדל זקן. הרב אמר לו, לא, כשיוולד לך בן, תבוא אליי. המשיך להיות בלי זקן, אברך במכון, בלי זקן. המשיך, המשיך, נולד לו בן, באמת, כמו שהרב אמר. רץ לרב, לפני הברית, לגדל, להתחיל לגדל זקן. אמר לו, לא, כשתיוולד לך בת, תבוא אליי חזרה. נולדה בת. עוד שנה. ואז אחר כך, נדמה לי שהיה או ספירת העומר או בין המצרים, ואז הרב אמר לו, עכשיו תשאיר את הזקן, והיום הוא עם זקן. אז זה... כי המוטו של לא לפגוע בהורים, אני יכול לספר גם באופן אישי אצלי. No. אני מהעדה הפרסית, ויש לה פרסים מרק ירוק כזה של כל העלים שבעולם, ממש כל העלים שבעולם נכנסים לתוך המרק הזה. זה מאכל עממי של הפרסים. ואני שייך לדור שלא היה גוש קטיף, לפני 40 ומשהו שנים. לא היה. היה גוש קטיף, אבל לא גידולו גוש קטיף. כן. היום יש גידולי גוש קטיף, אבל אין גוש קטיף אצלנו. נכון, נכון, כן, התכוונתי לגידולי. ולא ידעתי מה לעשות. יושבים הביתה ואין מה. אז הלכתי לרב לשאול, הרב, מה אני עושה? אז הוא שאל אותי, אמא שוטפת את הירק? אמרתי לו, כן, שוטפתי מים, כדי תאכל. זה היה בתור שכולם אמרו, חמישה לבדים בכל מיני דברים. וכך היה, וזה ממש שימח את אמא שלי, וגם בנושא בשר חלק, שרבנים אחרים יצאו, טרף, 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 שאלתי אותו שאלה אישית, עכשיו, אני לא פוסק הלכות, שאנשים לא ידעו בזה לפסוק הלכות, אני לא פוסק לאף אחד, אני רק אומר, מה אני קיבלתי ממנו, שלא... אבל אתה אומר שההסתכלות של הרב בעצם הייתה על השלום בית ועל כיבוד הורים. ודאי, ודאי, ואולי אני אגיד את זה בצורה מאוד... את המסר, לא רב אמר לי כך, אבל ככה הבנתי מהמסר, שבחור מסוים אמר לי, בעל תשובה במכון, אמר לי, אז מה אתה אומר שאני אקל בהלכות קשות, אמרו, חס וחלילה, תחמיר בהלכות כיבוד אביהם. אני חושב שזה המסר, לא הסמוי, שיש פה משהו בדי דאורייתא, שר ההורים וכולי, ושהתשובה היא לא צריכה לבוא, ואני אומר לכם אחר כך, וגם אצלי בבית, וגם אצל כל המקומות, הבשר היה חלק, ואחר כך גושקתי, אחר כך הדברים נבנו ונבנו לפי המעדרים, כמו שהרב רצה לך תחילה. אבל זה יכול לגרום פיצוץ ומלחמות עולם בין ההורים לבין הילדים, וזה היה המוטו שלו. יש הרב יגור מספר את המין סיפור על קיבוץ סיקית אחת, שבא, ואבא שלה הכריח אותה לבוא ליום הולדת שלו, בליל שבת בקיבוץ, עם כל מיני... חילולי שבת, הביגון, שאלה את הרב ביגון, אז הוא לא ידע מה לעשות. אז הוא הלך, אז הוא אמר, בוא נלך לרב אליהו.
הם הלכו לאב, ואז הרב שאל שם כמה דברים, ואז אומר, תשמעי, תבואי לשם, תהיה שבת בקיבוץ, תבואי בתחילת הטקס, תגידי שלום לאבא שלך ותעלמי משם. וככה אבא הרגיש שהיא באה, והיא לא, כי היא באופן טבעי, בעל תשובה, לא מגיע לקיבוץ, לא כלום, אבל שלא תהיה באזור החילול שבת, אבל זאת קיבלת את אבא שלך והלך. וכן על זה הדרך, עוד הרבה הרבה סיפורים, שזה המסר, זה המוטו שהרב המחיל לנו, והדריך אותנו, ופסק לנו, וממש, בעוד הרבה הרבה דברים כאלה. ואני ברוך השם מכיר את מכון מאיר. מכיר את היהודים הקדושים שיוצאים משם, ואת רואה את התווית אצבע הזאת של, של, של אהבה לכל יהודי, שכנראה גם מגיע מרב ביגון, אבל מרב מרדכי אליהו, שאתם מצליחים לשים ממש, להטביע בכל אחד ואחד מהתלמידים שלכם. אז זהו, זה ודאי, אין ספק שהרב ביגון הוא הדמות, כמה פעמים הרב אמר, ככה, באוזני שמעתי, גדול מחזרי התשובה בדורנו, ככה הוא הגדיר אותו כמה פעמים במכון ולא במכון, הוא היה מגיע לכל מיני, למכון ממש, בכל הזדמנות שהזמנו אותו, היו ערבים, זמנים כאלה שהיינו עושים מעין שוט, כותבים שאלות והוא היה עונה על שאלות, אז אני רוצה כן לספר סיפור קטן מזה, שגם ירומם את הרב, אבל אני הייתי תמיד מגדיר את היינו כותבים את השאלות, אחרי היינו מביא לי שאלות, היינו מנסחים אותם, הייתי כותב בכתב יד, ומגיש לרב לפני הזה, והוא היה עומד על הבימה שם בבית המדרש, שואל הוא בעצמו היה שואל שאלה והיה עונה. ככה אמרנו שלא יהיו שאלות שלא זה. כמובן שאלות של כל מיני בעלי תשובה, מה עושים, שהדודה קופצת עליך, מנשקת אותך, מה עושים, כל מיני דוגמאות כאלה, מה עושים בצבא עם כשרות. אז באחד הפעמים, אני קצת את החוצפה שלי, אבל זה מצד כבודו של הרב, אז אני מרשה לספר את זה. אחד השאלות... חוצפה קדושה. כן. אחד השאלות שהיו, האם יש בדורנו מישהו עם רוח הקודש? אז הרב מקריא את השאלה וצוחק, וכל בית המדרש צוחק גם. שאלה, האם יש מישהו... אז הרב אומר, אני לא יודע לכם, תשאלו את מי שיש לו. זו הייתה התשובה שלו. אז אני ישבתי בבית המדרש, באמצע צעקתי, אנחנו שואלים. כולם צחקו, הרב גם צחק, אמר, אני אמרתי לכם, צריך לשאול מי שיש לו. אני עוד פעם צעקתי, הרב, אנחנו שואלים. אז עוד פעם, כולם צחקו, ואמרתי, אז הוא אומר, עוד פעם, אמרתי לכם, צריך שואל מי שיש לו. פעם שלישית, עוד פעם, בחוצפתי, אמרתי לו, הרב, אנחנו שואלים. ואז הוא ענה לי תשובה, יש. קיבלתי שתי תשובות, שיש לו ושיש בדורנו. אז זה בתוך אהבתו כך, זה היה אהבה מאוד מאוד למכון, לבעלי תשובה. יש, זכינו, ו... לא רק אני, יש מלא אנשים בעלי תשובה אם הרב לא היה לדעתי המצב היה חמור ובעקבות התהליך הזה הרבה הורים חזרו בתשובה ממש אלפים בעקבות הילדים כי ראו את התורה הבריאה הנורמלית הזאת ובעקבות זה ממש אין ספק שזכינו לדחת תורה ישרה זה לא... דיישות של השכל ישר, וגדלות של פסיקה. יש סיפור שאני מספר אותו הרבה פעמים. היה איזה מישהו, אברך ממרכז הרב, שהתחתן עם בעלת תשובה. אוקיי. והם היו נוסעים לאחותה שהייתה נשואה לאיזה שמוצניק, שלא כל כך אכלו מאכלים כשרים, לצבעים בהירים אפילו הייתי אומר, בעדינות, לא נכנס את השם הזה. ומלא, הזוג הזה שהיו נוסעים אליהם לא היו אוכלים כלום. כי לא קשה. יום אחד פנו הזוג החילוני לזוג האברך הזה ואמרו להם, תראו, אנחנו מוכנים להכשיר את המטבח שלנו, ואת האוכל הלא קשה נאכל במסעדות, כדי שתבואו לאכול אצלנו. אז האברך הזה רץ לרב, לשאול אותו מה לעשות. הרב אמר לו, יופי, מצווה גורמת מצווה, בתוך שלא יאכלו בבית, גם לא יאכלו בחוץ. נתן לו כללים של הכשרת המטבח, הידועים לנו, לכל אחד, ו... ממש בסוף הוא אמר לו, אם תתעורר בעיה, הנה הטלפון שלי. טוב, אותו עובד נסע אליהם הביתה, יסה כבולו כך בולטו, כל הכללים הידועים, ואז פתאום הוא קולט שהסט הבשרי שלהם הוא מחרס. הוא רצה להגיד להם שבירתו הייתה קנתו, ואז הוא שובר את הכלים תרתו עם השמה. אבל הייתה לו סייד לשמה היה והנבה, אז הוא אמר, רגע, הרב אמר שהתקשה אליו. אז הוא עם טלפון לרב.
ואמר לה, ואהב, יש לי בעיה, ואמר לה, בעיה? הכלים שאוכלים בהם, הצלחות עצמן, הם חרס. אמר לו, אהב, ישמע. כלי חרס, ואתו את הקלטו, אנחנו כולנו יודעים. אבל יש פה סקח, דעת יחי, ככה הוא אמר לי אותו אברך. דעת יחי, שאומרת ששבירתו את הקלטו זה הכלי שהם מבשלים בו, לא כלי שאוכלים בו. אז בוא, עם ההגשה ועם הכל, בוא נסתמך על הפוסק הזה. הפעם תכשיר להם את המטבח. זה הגדלות של הרב, שהוא ידע, בגלל ההיקף שלו, בגלל התורה שלו, בגלל הישרות שלו, ידע שצריך דברים מסוימים, אז אנחנו מסתמכים על דברים כאלה, כדי ליצור שלום בעם ובכלל. וככה, ומלא, יש הרבה דוגמאות לכך, ברוך השם. זה זכינו, ממש זכינו בהרבה... נו, תן לנו אחד, רב דני. אחד למחביר. אני זכיתי להיות בימי שישי, פותח לרב את המקווה. לא הייתי בלן, הייתה תקופה שהייתי בלן. אבל אחר כך הפסקתי להיות בלן, אז היינו, הרב היה טובל בימי שישי, היו סוגרים את המקווה במיוחד בין 10-11, ואני הייתי רץ להוציא את האנשים. לא הייתי בלן, אבל הייתי מקפיד שכשהרב מגיע שלא יש שם אף אחד. כן. וככה, והכל פעם, הייתי מוציא את האנשים, ודואג, ואז היום מגיע ניסים לופז, יבדל לחיים ארוכים, וילדם צפי, זכר צדיק לברכה, היו באים עם הרב, והייתי פותח להם את לא היה לי מפתח, לרב היה מפתח, הוא היה פותח את המקווה, נכנסים, הייתי, הוא היה פותח לו את הדלת, הייתי מקבל לנו, משק לו את היד, מברך אותי, ועולה למקווה, עובר, מחכה לו בחוץ, פותח את הדלת, חזר כשהוא חוזר מהמקווה, משק לו את היד, מברך אותי, ואז אם היה לי שאלות, אני שואל אותו, וככה היו באים אנשים, שואלים כל מיני שאלות. יום אחד באתי, אותו דבר היה, הגעתי, אחרי שהוא חזר מהמקווה, נשקתי לו את היד, ברך אותי, והלכתי הצידה. הגיע אליי הבן שלי, ואמר לי, אבא, כואב לי היד, קיבלתי מכה. אמרתי לו, אף כל, אתה תבקש ממנו ברכה. והלכתי, אני הייתי בצד. הוא הלך, ביקש ברכה מהרב, והוא אומר לי, הרב אמר לי שאין לי כלום. אבל היד שלו כואבת. אז אמרתי לו, טוב, הרב אמר, אמר. אז אמרתי לו, טוב, שלחתי אותו לחבר שלי, דוקטור שמבה, היה פה מנהל המרפאה. קריית משה. כן, כן, קריית משה. שלחתי אותו אליו, והוא הסתכל על היד, ואמר, הוא צריך ללכת לצילום. צילום היה בשטראוס, צילום. טוב, הילד הגיע אליי. אמרתי, טוב, לך לשטאוס, תעשה צילום. הוא נסע לשם, הוא היה בן 12 בערך, נסע לצילום, עשה צילום, חזר חזרה, ואמר, יש שבר, וצריך לעשות גבס. אז אמרתי, למה עשית גבס? הוא אומר, פחדתי, באתי הביתה, וזה היה 5:55, קשרתי לרופא, לדוקטור שם, אמרתי לו, אומר לי, מה עם הילד? אמרתי לו, יש שבר, צריך לשים גבס. אז הוא אומר, נו, למה הוא לא עושה? אמרתי, כי לא הלכתי איתו, הייתי עסוק, אז הוא התחיל לצוק עליי. אז אמרתי לו, אפרים, לא עכשיו, צח עליי אחר כך, אבל מה אני עושה? אבל אני שואל שתמת, מה עושים? אמרתי לי, חדר מיון. טוב, באתי לאשתי, אמרתי לה, תשמעי, אני לא טבלתי, ומיון ייקח הרבה זמן, אני ארוץ למקווה לטבול, אני אטבול, ואז אני אבוא ותסעי איתו לזה, ואני אשתוק את הבית בינתיים. אז הגעתי, הלכתי למקווה, טבלתי, חזרתי בצומת שם, מול הקופת חולים, היה אור אדום ברמזור. אני מסתכל על הקופת חולים, ואני אומר, רגע, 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 הרב אמר שאין לו כלום. איך זה יכול להיות שיש לו שבר? אני אומר שאין לו כלום. הייתי בתמיעה. חזרתי, עשיתי, אשתי הלכה איתו לחדר מיון, חזרו אחר כמה זמן, אין לו כלום, אין לו כלום. שבוע אחרי זה באתי לרב, אמרתי לרב, אני מבקש מחילה. אבל מה מחילה? מה, לא עשה לי כלום. הרב, אני מבקש, מוכר לך, אבל על מה? תראה, שבוע שעבר, הבן שלי קיבל מכה. ואני, הוא בא אליך, אתה אמרת שאין כלום, ואני סיפרתי את הסיפור, אמרתי, והייתי את קופת חולים, הייתי בתמיעה, איך אמרת אין כלום, ויש לו שבר. ככה הלכו חדר מיון, חזור, ולא היה כלום. נתן לי מכה ככה בגב, אני, שהיה מונת חכמים. זה, מה יצא איתי, אי אפשר להגיד שזה. היה, בהתחלה, שבר, אחר כך אין שבר. צריך לשחרר אותו מהמיון, והכל עבר כלא היה. אז יש עוד הרבה סיפורים כאלה, גם באופן אישי. ברוך השם, זכינו לבאים גדולים. ברוך השם. רב דני, אנחנו יודעים שאתה צריך לרוץ, להמשיך לעשות עוד הרבה מצוות. כן, כן. אז... מחילה. אז ממש, זה רק יוצר תיאבון להתאחר ברב ולעוד אבל עוד... רב דני, שפור אחד לא סיפרת, חיכית שתספר אותה כל הזמן, על הבחורים בישיבה שרצו שהרב יהיה סנדק.
היו, זהו, היה כמה פעמים סיפורים כאלה שרצו שהוא יהיה סדק, אז הוא היה שואל תמיד אם האבא היה, למרות שהאבא לא היה חילוני, היה חילוני או משהו כזה, הוא שאל, האם האבא? והיה אומר שהוא צריך להיות סנדק. אלא אם כן, היה סיבות אחרות, אבל תמיד, תמיד, זה היה המוטו, לשמור הקשרים וכבוד להורים ולכבד אותם, וזה גרם להורים ממש ממש, אצל הרבה הורים אני מכיר, חזרו בתשובה, אם לא, היחס ודאי השתנה. אלפים, אלפים. זאת אומרת, להגיד לילד, לבן הבעל תשובה, תן לאבא שלך החילוני להיות סנדק, לא לרב אליהו. כן. זה הענבה, גם הענבה של הרב וגם מצד האמת. יש פה כבוד הורים. ואחר כך הוא היה שואל, אצלי הוא היה לא בראשון, הוא היה רק בשלישי או ברביעי. אין לי אבא, אבל אבא של אשתי, ועוד, אז רק אחר כך הוא היה סנדק. גם אצלי, רק בבן השישי. רק בבן השישי. אבל זכיתי, אבל אצל הנכד שלי הוא היה סנדק, אז הנכד הראשון. הבכור, אז זה ודאי. זה היה פשילה שזהו, לא, לא, אין, אין, אין מקום, אין אהבה אמינה, מישהו אחר יהיה. ברוך השם. זכינו, ושנזכה זכותו תעמוד לנו להמשך, אותה תורה בריאה, ישרה, שמחזירה את עם ישראל, לארץ ישראל, מחזירה אותנו לעצמנו, בצורה אמיתית, וזה בזכותו, אין מילים אחרות. טוב, תזכו למצוות, תמשיכו לעשות חיל, שמואל, השם ייתן לך כוחות להמשיך את מכוח אבא, עץ. כל הדרך של אבא. אמן ואמן. טוב, ערב טוב, שלום. תודה רבה לרב דני שחטון ממכון מאיר. וואו, איזה כיף. איי. זה סיפורים שממלאים אותך, הרב. כן, כל סיפור פה זה סיפור. ממש. לא, גם, מה שמדהים, זה את הסיפור הזה לסנדק, הרי אתה רואה עקביות. אתה רואה עקביות, זה לא שפעם אחת הוא הסכים לוותר על סנדקאות כדי לכבד. לא! הוא הבין שככה בונים משפחה. אתה מכבד את ההורים, ובום. הרב שמואל איתנו? כן, ודאי. כן, ברוך השם. אנחנו נעלה עוד רגע את גבע ראפ לקו, שסיפר לנו גם כמה סיפורים, אחרי זה את הרב יגאל לוינשטיין. וואו, מורנו ורבנו, הרב שמואל. כן. אני חושב רק מהסיפורים, אני בכלל לא מכיר. מה, מה שדני סיפר עכשיו? כן, לא מכיר אותם. אוי, הרב, יש 11 כרכים, הם לא מופיעים שם? לא. כלומר, אפשר לכתוב עוד 11 כרכים של אבים של ישראל, הרב. כן, ככה במירה. וואי, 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 וואי. אני חושב שעם ישראל מבין מתוך הסיפורים האלה את הדרך שבו צריך להתנהג, לכבד, זה עולם אחר. אנחנו נגיד שלום לגבע ראפ. גבע, איך נציג אותך? כאלוף משנה, נכון? כן, במיל. במיל, כראש ארגון פנים לפנים, לפנים, נכון? כן. ועוד מיליון דברים. לא. זהו? אני מעיד על עוד מיליון דברים. אבא, סבא. אבא, סבא, או, ברוך השם. אני אגיד לך עוד תואר יש לו לגבע. גבע יקר שלום, זה שמואל אליהו. הוא גם היה בן של הרב מרדכי אליהו. גם היה בן של הרב מרדכי אליהו. ואח של הרב שמואל, שזה זכות, אבל גם תלמיד. והרב גבע הוא כל כולו לקרב ישראל הילדים שבשמיים. הבוקר בוותיקן פגשתי חבר שלך. אין איחוד, איך אומר לי? אין מאוחד. מאין חרוד, מאוחד. אין חרוד מאוחד. אמר לי, כן, אני חבר של גבע. אין חרוד מאוחד. סיפורים מדהימים על איך מקרבים. אנחנו רוצים לשמוע סיפורים על היחס של הרב ליהודים ש... בצדי התקרבות, בחוקים, קרובים, באמצע, סיפור. שמענו כאן סיפורים, הרב דני שחטון, היינו כולנו עמומים. לא, זה באמת, הוא שם חזק בפנים. אני רק אגיד קודם כל, שבשבילי הרב זה מלאך השם צבאות ממש. זכינו להופעה של
דמות של קדושה וטהרה ואהבת ישראל והנקיות בתורה. ומהיום, מהיום שעמדתי על דעת קיום המצוות שלי, אז הייתי בין 20 ולא יודע מה, בין 5 ל-6, אז זכיתי שמישהו אמר לי, יש פה רב שיודע לפסוק על כל שאלה. אז עוד לא היה רב הראשי, ולקח אותי יד ביד לבית שהיה ב... שם בן ציון, ריינס. ומצאת קודם כל דלת פסוחה תמיד. אני באתי עם מיליון שאלות, כי כשאתה מתחיל, אז כל דבר זה שאלה. אז אתה אפילו לא יודע שזה אולי, אולי, אולי כתוב בזה מקום, אבל הרב תמיד יחס לכל בכבוד עצום ובהינני גמור. גם כשבאתי באמת עם רשימות מאוד ארוכות, סבלנות אין קץ. והרגשה שלי הייתה מאז ולתמיד שפשוט אתה מקבל את דבר השם. דבר השם בא אליך מפי הרב, זו הרגשה מופלאה של ודאות וחוסן. מאוד, מאוד עוצמתי. יחס, קודם כל כידוע, כל ארגון פנים אל פנים, כל הזמן עודד ודחף, ושמח בזה מאוד. פעם אחת היינו במפגש בבית, שאז הדוקטור שם בהגדיר את זה, שפה לא היה, מה ששמעתם זה לא היה דיבור, זה היה נס. כי הרב היה אמור לא להיות בכלל יכול לדבר, אבל הוא בא לברך את אלה ש... נותנים שיחות לחיילים, זה פשוט שעה שלמה. אני ראיתי שמשהו קורה פה, צלצלתי מיד הביתה, תבואו בריסה, אשתי הגיעה מהילדים. זה היה פשוט חיזיון מופלא של איזה אהבה ורוממות למי שזוכה ללמד תורה בעם ישראל. מאוד. ומה שאני עוד יכול לספר, זה ביחס להדרכה, ביחס שלי נגיד למשפחה שלי, כי תהליך תשובה הוא... אלמלא הרב זה טראומה שבכלל לא ברא תיקון כנראה. אבל הרב ליווה את זה בכזה עדינות ונתן עצות שהיו פשוט מצילות. מדברים פשוטים שהיה אומר לי, כשאתה בא להורים את הציציות עושים בפנים, בתוך המכנסיים. שלחוזר בתשובה מתחיל זה נראה איזה כפייה על דת חלילה, כן? אז מה, איך אפשר? וכן הרב הדריך אותנו לבוא ולאכול אצל ההורים, נתן את הגבולות איפה הדאורייתא שנגיד נפה לניפוי הקמח חייב להיות, כי לא ייתכן שתאכל חרקים, אבל ממש במשי דק דק דק, אבל איפה שסיר לו בין יומו, ואפשר קיצור רשימה שלמה של הקלות שאפשר יהיה להשאיר את ההורים בהרגשה שהבן לא נעלם. זה היה מאוד חשוב, וגם באיזשהו שלב לי היה רעיון בתור כמעט חתן צעיר, לפחות גילינו את זה לאחרונה, אנחנו חוגגים ברוך השם 40 שנה לנישואינו, תודה רבה, אז הילדים גילו איזה מכתב שאני מודיע לרוסתי היקרה, ששמעתי שיש עניין בכיסוי ראש מהחופה ואילך. מצידי הייתי רוצה גם לפני החופה, אבל מהחופה אז עכשיו כמובן זה היה השם, הדבר הזה היווה טלטלה בשתי המשפחות, והמושיע הזה כמובן הרב אליהו שמרגיע את החוזר בתשובה המתחיל ומסביר לו שגם אפשר ככה וגם נהגו ככה, ובסוף הכל זכינו שהכל היה על מי מנוחות. זה מדהים, אתה רואה כזה עקביות, הרב שמול, כמו שאמרתי קודם, אתה רואה עקביות בפסיקה של הרב מרדכי אליהו, שאהבת המשפחה, כיבוד ההורים, אין, אתה עושה כל דבר כדי לכבד את ההורים שלך. מדהים. אולי דבר אחרון שקשור ביחס, התחילה הטלטלה הזאת של החרב העולה על גוש קטיף, כשאריק שרון מוביל את זה, והרב פעם קרא לי ואמר לי, תגיד, אולי אפשר לסדר מישהו שילמד עם אריק שרון שעה בשבוע. הוא אמר לי, אם כן, זה יוציא אותו מגדר עמי ארצות שמתאפשים, ויעמיד אותו על ציר של מתחכמים בזקנותם. אז לא זכינו לקיים, אבל זכינו לשמוע את הרב אומר את זה. ניסית?
אני אומר, לא זכינו לקיים. יכול להיות שניסיתי, אבל לא הצלחנו. וואו. אבל בעצם הוא אמר שלימוד תורה שעה בשבוע היה יכול להציל את גוש קטיף. אני מכיר סיפור כזה על שר אחר פעם בממשלה, שהרב אמר לי, אותו דבר בדיוק. אם הוא ילמד תורה, הוא יתיישר. באתי אליו אותו אחד, אמרו לי, כן, אבל אין לי זמן לזה. והוא לא התיישר, יש לו שטויות, ואף. ואחרי שנים פגשתי אותו, הוא אמר לי, איזה שטות הייתה לי שלא שלמדתי לרב ללמוד שעה תורה בשבוע. אתה לא מבין איך העולם הפוליטיקה משך אותי ושאב אותי ועשה לי את כל השטויות שעשיתי. לאחרונה ככה מכוח ההדרכה הזאת פגשתי זמר מאוד מאוד מפורסם. אני חושב שיהיה טוב שנלמד שעה בשבוע. אוקיי. הוא לא אמר לי לא, זאת אומרת לא שמעתי כן, הוא גם לא אמר לי לא. היינו בברית, וכשראיתי שהוא יוצא לפני הזמן, אז הלכתי איתו החוצה. אמרתי לו, תשמע, אם כבר דיברנו על זה, אז בוא נתחיל עכשיו. אז הוא אומר לי, אבל אני ממהר. אמרתי, לא, רק דקה שתיים. הלכתי איתי לאוטו, הוצאתי ספר אורות, למדנו פסקה קצרה. היה מעולה. אז אני מקווה שזה יימשך. אמן. רב גבע, אם אני מכיר אותך טוב, זה יימשך. בעזרת השם. בעזרת השם, דברך. אב גבע, תודה על החיזוק, תודה על כל החיזוק שאתה מעביר מתורתו של הרב מרדכי אליהו לכל חיילי צה"ל ולכל עם ישראל ביום יום, ממש. אמן. מקבלים את הדברי תורה שלך, מקבלים את הסרטונים שלך, מודים לך מאוד מאוד מאוד. יישר כוח גם לך וגם הרב שמואל, שבאמת הדור זכה. חיזקו וימצאו. אמן ואמן. שלום. גאולה שלמה בעזרת השם. אמן אמן, שלום. שלום, אנחנו נעלה עוד רגע את הרב יגאל לוינשטיין, שגם היום מסתכלים עליו כאחד הוא אחד מראשי הישיבה, או רם שם, לא יודע בדיוק מה הטייטל שלו בישיבת בני דוד. הרב יודע? אני לא יודע, אני יודע שהוא איש ציבור שעוסק דברים מאוד גדולים למען עם ישראל. אני יש לי הרבה סיפורים לספר עליו על כל מפגשי הטייסים, שהוא מאוד פעיל בסיפור הזה, אבל אתה יודע מה שאני רוצה לספר לך על מה שאומר גבע. גבע הוא כמו אח שלי, ואני שומע אותו עכשיו, אני אומר, רגע, הסיפורים האלה אני לא מכיר. אתה אומר, גבע כמו אחי. את הסיפורים שהוא סיפר, לא הכרתי. חלק הכרתי, חלק לא הכרתי. זה לא יאומן. אז איך זה יכול להיות, אב? אתה רואה? אתה הכי קרוב, אתה הכי קרוב להר, אתה לא רואה את הפסגה שלו. קצת אנחנו מתרחקים, קצת אנחנו מתחילים לקלוט את הגובה. מזל שיש שידור. מזל שיש שידור. מזל שגלי ישראל. זה בטוח. יפה מאוד, לא. ראש המכינה הקדם צבאית בני דוד שבאלי. ככה כותבים לי פה. שהכוח יונתן דוד על הדיוק. חזק ואמץ. הוא תפוס, אבל טוב, עוד רגע הוא יתפנה, בטח יצטרף אלינו. גם הסיפור הזה ששמעתי, שאנחנו רוצים לבקש כעת לשמוע מרב יגאל, כן. מישהו שלח לי איזושהי הקלטה שלו שהוא מספר את הסיפור הזה, ואני נפלתי מהכיסא, אמרתי, אני כל כך חבר שאני מכיר את רב יגאל. כל כך חבר שאני מכיר את אבא שלי. איך לא יקד את הסיפור הזה? סיפורים מרתקים, מרתקים, אנחנו נשמע את זה בקולו, כי זה פשוט דבר מרתק. הרב יגאל איתנו? הרב יגאל היקר, אבל זה דור שמואל אליהו. שלום כבוד הרב. אני בדיוק סיפרתי לפני שעלית, ששמעתי סיפור שלך מוקלט על הרב אליהו, שגם אני, שאני בן של אבא שלי, ואני מכיר אותך כל כך הרבה שנים, את הסיפור הזה לא שמעתי, והוא הפך לי את החיים. לסיפור הופך חיים, ואני אמרתי בלבי, את הסיפור שלך, כולנו צריכים לשמוע, אנחנו מתחיינים לפניך, תספר לנו את הסיפור. איזה סיפור מבין הרבה, אני דיברתי עשי הרבה סיפורים על הרב. על החומרות, על החומרות. הסיפור המדהים הזה. כן, הוא שינה לי את החיים, אני מודה. חלי תשובה, בעלי תשובה, הבעיה שלנו בתחילת הדרך, אין לנו שום איזונים ובלמים. מצד אחד, המפגש עם התורה, הערת הנשמה, היא כל כך עוצמתית, שאתה רוצה לבלוע את כל התורה כולה, ואתה רוצה בין לילה להיות הכי צדיק, הכי טוב, מדגדק קלה וחמורה, כל מה שכתוב בספרים,
אתה רוצה לקפוץ משער, מהפתיחה של מסילת ישרים ישר לשער הקדושה. וזו האמת, זו החוויה. מי שלא חווה איזה, תשאלו בעלי תשובה, זה רעב, צמאון, זה מתן תורה פרטי יש לכל אחד. מדהים. עכשיו, בשנים הראשונות, אף אחד לא הכיר את התופעה הזאת של בעלי תשובה, לא רבנים, לא אף אחד לא הבין את הנפש הזאת. היה אדם במכון מאיר, היינו רק 25 חבר'ה. וידענו שיש רב אחד, עברה שמועה ברחב, יש רב אחד בקריאת משה, הרב מרדכי אליהו, עוד לא היה רב ראשי, לא היה מפורסם, הוא מבין את הבעלי תשובה. עכשיו שהוא, אני חושב, בדיעבד אני יודע, אני חושב שהוא היה אז רק, הוא רק התחיל את דרכו, בעד בבר שבע. היינו מגיעים כל יום, בשעה 28, היינו שבוע 10 איש, 10 היינו עומדים על המדרגות שם, שגרתם בבית למטה שם. בן ציון שתיים. כן, בן ציון שתיים, יופי מטה. היינו יושבים על גרם המדרגות, היינו נכנסים אחד אחרי השני לרב, ברמה אישית. ואני במשך כל, כמעט כל שבוע הייתי איתו, פעמיים לפעות. לא ידענו כלום, היינו בורים ועמי הרצות, היינו עושים שאלות של קיצור שולחן ערוך, לא של שולחן ערוך. הרבה פעמים היה הרב אומר לי בשאלות שניגשתי אליו, אמר לי, אתה שואל כל הזמן שאלות של השולחן ערוך החמישי. אמרתי, הרב, מה זה שולחן ערוך החמישי? אני מכיר, פקתי אז להכיר, אמרתי, מכיר, יש ארבע. אומר, זה שאלות שלא כתובות בשולחן ערוך. זה שאלות של בעלי תשובה. מה עושים עם ההורים? מה עושים עם החברים? איך מתנהגים בבית שמחללים שבת? אתה רק חצי שומר שבת, אתה לא לגמרי שומר שבת. אתה חצי פה, חצי שם, אף אחד לא יודע לענות לשאלות כאלה. במהלך הזמן אני ככה יותר ויותר נכנסתי פנימה, והתחלתי להתלהב, וכל מה שכתוב בספרים, לא מה עיקר הדין, מה הכי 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 שיש בעולם, זה אתה רוצה לעשות. הייתי מגיע לרב, שואל את הרב איך לעשות את החומות הכי גדולות שיש בעולם. מקווה בבוקר לפני תפילה בוותיקין. הרב לא מאמין איזה דברים, חומרות, כל חומר שיש בעולם, היינו קופצים עליה כמוצא שלל רב, ובעיקר זה יושב בחדר אוכל, במכון מאיר, כל אחד מספר לחבר שלו, תשמע איזה חומה חדשה גיליתי, אתה לא מאמין. כולם נדלקות, תענה המתחיל למחורת ולמחורות. אני אמרתי, כל דבר אני רשול את הרב. הייתי שואל את הרב, כל דבר היה אומר לי הרב, שומע בקשב רב תמיד, היחס אלינו היה מדהים, הוא התייחס לכל שאלה, אני אומר הרב, פשוט שאלות כאלה טיפשיות, היום אני יודע, הרב מתמקשיב בקשב רב ועצום, ואז אומר לי, לא, לא, לא נראה לי, זה לא, זה מותר, לא אסור, את זה אני לא חושב צריך לעשות. ככה כל הזמן התחלתי לאורך הזמן לחשות, אתה לא תאמין, התחלתי לחשות שאולי הרב לא יודע, אולי חושב שלא מתאים כל כך ליהדות, אולי לא לקרב. אני ממש הייתי מבוא, הרגשתי ממש שהרב לא רוצה לתת לי להיות דגי תותח, מה שנקרא עד הסוף, הוא לא נותן לי, ואני הייתי מלא התלהבות והרב עוצר אותי. אני הייתי כל כך בתוסכל, אמרתי לאשתי זכרונה לברכה, הייתי חוזר אליה בעניין, אני לא יודע, אולי יש את המחשבות, היא כתבה את כל השאלות ששאלנו. אני לא יודע, צריך למצוא את זה, זה אוצר בלום, אני לא יודע איפה הוא נמצא, כי זכרונה לברכה כבר איננה. על הכל כתוב היה, או מותר, או לא לעשות. ממש, רוב השאלות, לא לעשות, אלא לא לעשות. ושאלתי אותה, מה אני עושה? אני מרגיש שהרב לא נותן לי להתקדם. אמרתי, שאל את הרב. אמרתי, אני מתבייש, מה, אני חושד ברב שהוא לא נותן לי להתקדם? איך אני אשאל תשאל. עזרתי אומץ, אמרתי לרב, זה עוד דבר חשוב עוד לדעת. המקום שהרגשתי הכי בטוח בעולם, לשאול כל שאלה, שלא יבולה לי ולא יראה לי ולא יגחכו משהו, זה היה אצל הרב, ממש הדריך אותי בדברים שלא יומנו. תכף אני אספר עוד סיפור, אני לא יודע אם זה... קיצור, הרב אומר לי, שאלתי אותו את השאלה, הרב, אני לא מבין, אני כל הזמן רוצה, והרב אומר לא.
ואז הרב אמר לי הדרכה כזאת, אמר לי, תקשיב, אתה מבקש לעשות יותר מעיקר הדין, אתה רוצה את חומרות, לפנים משורת הדין, וזה צריך להיות ראוי לזה, ולא כל הקופס, רוצה ליטול את השם ייטול, צריך להיות ראוי לזה, אמרתי, איך אני יודע אם אני ראוי, אני נורא רוצה. אמר לי, זה לא הקריטריון, הקריטריון הוא, שאם אתה רוצה לעשות חומרה, ואתה עושה אותה, ואתה מסתכל על מי שלא נוהג חומרה כמוך, ואתה מסתכל עליו בעין רעה, בעין ביקורתית, סימן שאתה לא ראוי לחומרה. מתי תדע שאתה ראוי לחומרה? כשאתה נוהג בעצמך חומרה, ורואה את חברך שלא נוהג כמותך, אלא עיקר הדין שומר. ואתה מסתכל עליו בעין טובה, סימן שנעשית ראוי. וואו. הרב, הדבר הזה תקע אותי עשרות שנים, הרב, אני לא מסוגל כמעט לעשות חומרות. כי כל פעם שאיזה יצר אור נכנס לי ואני ראיתי מישהו שלא נקר בעלי קפידה, אני אומר, איגל, אתה לא רואה לי. אני נתקעתי, מאז נתקעתי בשער זהירות, בסירת ישרים. וכשהייתי שוב, הייתי כבר בשער הנקיות, לקראת קדושה, מאז הדברים של הרם אני תקוע שם בין זהירות לזריזות שם באיזשהו במקום כזה משתדל ובלתיים לא התקדמתי הרבה בגלל זה וואי וואי עכשיו אנשים ישנים בבית ובוכים ששמעת לסיפור שלך פשוט בוכים אנחנו רוצים עוד סיפור ויש לנו דקה וחצי לסיום דקה וחצי לסיום רגע בסדר זה היה לקחת לתחום המשפחתי או לתחום הצבאי צבאי היה לנו הרבה משפחתי איזה? היה לכם הרבה מה? משפחתי, צבאי אז אני הולך לצבאי בימים ההם לא היו קצינים דתיים בצהל ברמות משמעותיות, סמגדים. אגב, אני חושב שאני אחד הבודדים שהייתי בכל הצבא, בגלל שהייתי בעל תשובה, לא בגלל שזה כזה דבר גדול. כשאתה עולם התשובה שמאיר בך, מידת החסד שגנוזה בנשמה של יהודי, מתפרצת בעוצמות שאתה בכלל לא מכיר אותן. המתח בין עדינו העצני, בין להיות תקיף במערכות הצבא מול העדינות האדירה של בית המדרש, זה מתח שלא יקעת בתור, בתור אדם חילוני, בתור מפה, בתור סמגד, בתור מגד. הייתי אדם מאוד תקיף בלי הצד של עדינו. כן. ברגע שהתחלתי להיות בעל תשובה, מצאתי את עצמי בבולבל. התחלתי לנהוג במידת החסד. לא עם האויב, עם החיילים שלי, עם היחידה שלי והכל. עד כדי כך שהתחלתי לאבד שליטה על, על, על הפלוגה, על הגדוי, התחלתי לאבד שליטה. אמר לי המגד שהייתי אז מנפאר צעיר, אמר לי המגד שלי, קיבוצניק, אמר לי, איגל, אני לקחת אותך לגדוד כי שמעתי עליך שאתה אפשר לסמוך עליך. אני רואה פה, הפלוגה שלך מתפרקת, מה קורה לך? נו. הוא אמר לי, אולי זה בגלל הכיפה על הראש. הייתי בהלם, אבל הוא נגע בנקודה מאוד מאוד פנימית אצלי, אמרתי, זה שאלה שאני הולך אל הרב. 20 שניות, רב יגאל, סליחה, הלכת 20 שניות. כן, אני מסיים, הלכתי לרב, סיפרתי לו על האי היכולת שלי לשלב, אמר לי, השירות הצבאי והגנה לעם ישראל היא מצווה יקרה, גדולה, עצומה. ולא יש את התורה והדת, ויש גם להיות בצבא. זאת מצווה עצומה. וכל פעם שיש לך דילמה בין לעשות את התפקיד הצבאי בצורה הכי טובה, לעומת איזה דילמה דתית או רגשית או מידתית אחרת שאתה לא יודע להתלבט, תכריע לטובת הביטחון והשמירה על עם ישראל, ואחר כך שתגדל, תדע לעשות שלום ביניהם. מדהים. מדהים. גדלות. מדהים. הדרת אותנו, את כולם. תודה. וואו. איזה זכות לדבר על הרב. איזה זכות. שרקוח לכם. שרקוח, רב יגאל אבינשטיין, ראש המכינה, קטן צבאית דוד שבאלי. אני חושב ש...
אתה סיימת שעה כזאת שלוקחת את כולנו, באמת. ביום שלישי הקרוב, אנחנו בעזרת השם ניפגש בהר המנוחות. נהיה שם בעזרת השם בשעה 19:00 למנחה, מיד לאחר מכן סליחות, דרשות מפי הרבנים, 9:30 התוועדות בדמותו ופועלו של הרב זצ"ל. כן, מה נגיד? תודה רבה. שהרוח של הרב ימשיך לפעום בנו, ייתן לנו את הכוחות האלה ואת ההכוונה הנכונה הזאת, לחבר את עם ישראל. תודה רבה למורן ורבן הרב שמואל אליהו בר של צפת. תודה לרב יגאל, תודה לגב הרב, תודה לרב דני. וואו. כאן אבי ברמן מסיים איתכם, אבל לא לפני שנגיד תודה לאלחנן רוקח ויונתן דוד. ונזכיר לכולם שמחר בעזרת השם, כאן ברדיו גלי ישראל, תוכנית חיים כהלכה בשעה 12 עם הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת. כן, מה נגיד? ערב טוב, בשורות טובות.